ואז התחילו טילים. וממשלת ישראל, אני הייתי חבר בה, אני הייתי חבר קבינט, אני הייתי כל מה שאתם רוצים. ואני אמרתי, ביום שיוצאים מעזה ואנחנו לא שם, לכסח תאים עם השתיים. כמו שהייתי באותו דבר בלבנון. אני הצעתי תג מחיר. אז, לא נתנו לי, היועצים משפטיים. אמרתי, הם יורים על תחנת רוטנברג. אמרתי, בממשלה, הכל מתועד. אני מבקש, כל פעם שהם יורים באום רוטנברג, אנחנו לא נותנים חשמל 24 שעות. ככה. הרי כאילו פגעתם. אם פגעתם והיה חשמל, אז פגעתם. יועצים משפטיים אמרו אסור וכולי.